הקיץ הגיע. עם הקיץ מגיעים הרבה מאוד מזיקים. נמצא איתנו, יחזקאל מיחזקאל הדברות. בוא תסביר לנו מה אתם עושים. תודה רבה, קוראים לי יחזקאל מיחזקאל הדברות. אצלנו, דבר ראשון זה לתת שירות ללקוח. זה הדבר הכי חשוב מבחינתנו. שמע מעניין, מה זאת אומרת? באיזה שירות אתם נותנים יותר טוב מאחרים? כאשר לקוח מתקשר, מזמין הדברה, מבקשים לנו לסדר את הבית. אצלנו לא צריך לסדר את הבית. אנחנו מגיעים לבית ומסדרים בשבילכם את הבית לקראת ההדברה כמו שצריך. מרשים, יפה. בסך, אנחנו גם משתמשים בטכנולוגיה מאוד מתקדמת. למשל, ברובוטים. אתם משתמשים ברובוטים? מה הכוונה? בעצם במקום שיכנס לך לבית עם מישהו, לבצע ריסוס עם חומר הדברה, עם כימיקלים, בכל שהוא יפספס כל מיני פינות, יש לנו את הרובוטים שלנו, שהם גם לא מרססים. אנחנו עושים להם חומר שדוחה את התיקנים, דוחה את הנמלים, דוחה את החרקים, והם מתרחקים מהבית במשך כל הגץ. אז זה הרובוט שלנו. לאחר מכן אנחנו מתושים בסוד שלנו, בתכשיר הזה. אנחנו מקים את הכמות הרצויה, והרובוט מכיר את המבנה של הבית, ולא מפספס אף נקודה. ואם למשל יש לי נמלים על השיש, לדוגמה, מה אתם יכולים לעשות? על השיש מאוד פשוט, בוא תראה. את הרובוט מהרצפה, אני אכל אותו לשיש, נמצא לו לעשות את העבודה לבד. תודה רבה ליחזקאל מיחזקאל הדברות, ולא לשכוח, הדברה עושים מדברים מקצוענים. שיהיה לנו קיץ מושלם.